פה היום הוגש כתב אישום המייחס לתקיפה של זקן. יצוין שדבר ראשון שאני רוצה לציין, שהנאשם מביע צער על המקרה. יצוין שהוא ציין בחקירה שלו שזו הייתה טעות רגילית, אבל כמובן אני בשלב הזה עדיין לא נחשפתי לחומרי חקירה והנסיבות עדיין לא ברורות לי עד תום. אבל מצד שני אני ניזון מהלקוח שלי, הוא אומר לי שביציאת אותו זקן המתלונית, כנראה הלקוח שלי חסם את דרכו. ואותו מתלונן שהוא זקן, לצערי דיבר אותו בצורה לא יפה וכלל אותו. כמובן שאחרי שאותו זקן המשיך בדרכו, הקללה הזו הצבינה כנתירה את הלקוח שלי ונתן לו מכת אגרוף. והוא מציין שאם אני לא ראיתי ולא ידעתי שהוא נפל לעבר המטרונית, מידה וידעתי וראיתי הייתי עוזר לו ולא עוזב אותו. יצוין שגם הוא ציין שהוא לא ידע שמדובר בזקן. הואיל והייתה לו מסכה על הפנים, אז לא זהה שמדובר בזקן. זה מצער אותנו, אנחנו מגלים אמפתיה כלפי אותו מתלונן, אותו זקן. כמובן, האישם גם הביע צער בחקירה, גם ציין את זה בבית משפט נכבד, שהוא מצטער על מה שהיה, ואני מקווה בהמשך שאני אוכל לשחרר אותו למעצר בית, כי אני חושב שהאישם במהלך התקופה שישב אותה מאחורי סורג ובריח, הביע חרטה כנה, והוא רוצה לצאת ולהביע התנצלות לפני אותו מתלונן. מה הוחלט עכשיו? עכשיו הוחלט, הדיון נדחה עד יום ראשון, עד יום שני, סליחה, על מנת שאנחנו נצלם חומרי חקירה, ואז אנחנו נציג חלופת מעצר וננסה לשנות את המעצר.